הצופים, אנחנו ממשיכים בסדרת השיעורים בספר משלי ביאור הגר"א, ואנחנו אוחזים כרגע בפרק ג' פסוק ט"ז. אורך ימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד. על התורה שמדובר עליה כאן בפרק הזה אומר שלמה המלך שני דברים, ימין ושמאל. מה זה ימין, מה זה שמאל? אורך ימים, אריכות ימים, בימינה של התורה. ובשמאלה של התורה עושר וכבוד. פרשו חז"ל במסכת שבת כך, כלומר למימינים בעל הלומדים לשמה, תהיה להם אריכות ימים בעולם הבא, כמו שאמרו חז"ל. בשמאלה עושר וכבוד. לאותם הלומדים שלא לשמה, היינו לומדים או בשביל ממון, או בשביל כבוד, יהיה להם עושר וכבוד. ימין ושמאל הם מונחים של עוצמה מרובה או פחותה. ימין זה מרכז הכוח של האדם, שמאל פחות. ובשפת הרמז, ימין מבטא את העוצמה הרוחנית. שמאל עוצמה פחותה. פירוש, יש דרגות בקיום התורה והמצוות. הדרגה הגבוהה ביותר נקראת לשמה. ללמוד תורה לשמה. לשמה פירושה של מילה לדעת. ולמה לדעת? מתוך סקרנות אינטלקטואלית? לא. זה כבר שלא לשמה. לדעת פירושו כי זה רצון השם. בורא עולם נתן לנו לעמו את התורה וציווה אותנו והגית בו יומם ולילה. כך אמר ישוע בן נון. האדם כשהוא לומד תורה וכוונתו היחידה היא כי כך אלוקים רוצה, ולכן הוא לומד ולכן הוא שואף לדעת ולזכור, זה נקרא שהוא לומד את התורה לשמה. השכר שהוא יקבל אורך ימים. מתי? בעולם הזה? כמה זה אורך ימים? 90 שנה? 100 שנה? אחרי המבול אלוקים אמר שאנשים יחיו לכל היותר 120 שנה. בספר השיאים של ג'ינס לא מוזכר אפילו איש אחד שעובד 120. בכל כדור הארץ. נו, אז מה? 120, זה אורך ימים, עוד 5 שנים, עוד 15 שנה. לכן באו חז"ל ואמרו, יש אריכות ימים נצחית, זה עולם הבא, שהוא עולם של נצח נצחים, אין סופי. אנשים שלומדים תורה באמת לשם שמיים, יש להם אריכות ימים בעולם הזה, מתוך עושר ושלווה, וכמובן חיי נצח אל העולם הבא. כמו שאנחנו אומרים בסוף שמע ישראל. למען ירבו ימיכם וימי עבדיכם כימי השמיים על הארץ. אריכות ימים של שנים טובות. אריכות ימים של נשמה בהנאה הגדולה ביותר שיכולה להיות. אבל כאלה שלומדים רק לשמה, מועטים הם. ראיתי בני עלייה, אמר התנא, והנה מועטים הם. דרגה יותר נמוכה נקראת שלא לשמה. הוא לומד את התורה, אבל הוא מקווה שזה ייתן לו מקצוע. אדם שלומד תורה יכול להיות דיין, יש לו משכורת טובה מאוד, כל רב של עיר, יכול ללמד בישיבה, יכול להיות סופר של מזוזות, של תפילין, יש לו הרבה אמצעים. או כבוד. מאז ומעולם, יודעי התורה, גדולי התורה, זכו לכבוד גדול מאוד בעם ישראל. ולא רק בעם ישראל, גם אצל הגויים. כבוד גדול מאוד. אדם לומד איפה תורה, כי הוא רואה שחולקים כבוד לרב הזה, לדיין ההוא, לראש ישיבה, והוא רוצה גם כן, כשיגדל, כשיתבגר, להימנות
על הקהל המכובד. זאת הסיבה שהוא לומד. אומר לו שלמה המלך, אל תדאג, בורא עולם ידאג שבאמת תשיג את זה, לך גם עושר וגם כבוד. כתוב בפרקי אבות, אמר רב נהוראי, מניח אני כל אומנות שבעולם ואיני מלמד בני אל התורה, שנאמר טוב שכרה מכל סחורה, ומכל המקצועות התורה נותנת את התשואה הגדולה ביותר. אפילו היום בהייטק, כל כמה שנים שפל, כולם נהרו להייטק, עודפי ההיצע הפילו את השוק, הורידו משכורות, מסתובבים אלפי אנשים, גם אצלנו בישיבה תלמידים בוגרי הייטק עם תעודות הצטיידות באוניברסיטה, מחפשים עבודה וכדומה, בכל תחום שום, יעלומים, עליות ירידות, בכל מקום. טוב שכרה מכל סחורה. התורה לא משתנית, הסיסטם נשאר אותו דבר. אם אדם לא יעבוד כמה שנים בהייטק, אין לו יותר מה לעשות שם. כי כל שנה, חצי שנה, הכל רץ קדימה, רץ, המכשירים משתנים, התפיסות, הלימודים, הכל. בתורה לא ככה. אדם שלמד לפני 50 שנה יכול ללמד היום בכל ישיבה, לפסוק הלכות בכל בית כנסת, בכל עיר בעולם. אני מלמד דיני התורה. נותנת לאדם פרנסה טובה בעולם הזה, נותנת לו מנוחת הנפש והדעת, נותנת לו שלווה בתוך הבית שלו, וכמובן נצח נצחים עד בלי גבול. זה מה שכאן אמר שלמה המלך. יהיה לך את הכל, אל תדאג. אתה מובטח מבורא עולם. יהיה לך. פסוק י' ז', דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. פסוק מוכר לכולם, בהרבה בתי כנסת שרים את זה כשמוציאים את ספר התורה, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. דרכיה של התורה הם דרכי נועם, וכל נתיבותיה גם הם שלום. מה פירוש הפסוק ומה פירוש המילים? כלומר, מסביר הגר"א שדרכי התורה הם דרכים לבוא לנועם, כמו שנאמר בספר תהילים, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. דרכיה של התורה דרכי נועם, פירושו יביאו את האדם לנועם. ואמר דרכיה, כלומר הדרכים הרחבים שאי אפשר לטעות בהם כלל, דיינו לאותם הלומדים לשמה, והם דרכי נועם העליון. כבר יודעים אנו, לפי פירושו של הגר"א, שהמילה דרך היא מונח לדרך רחבה. כמו שאנחנו רואים במפה, כביש כחול זה כביש רחב, בין עירוני, ללא מחלפים, כביש אדום, כביש בין עירוני רחב, אבל יש מחלפים, כביש ירוק, דרך יותר צרה, לפי הצבע כבר אתה יודע, הנה מילים. בעברית המודרנית אין מונח לחוד לכביש רחב, ומונח לחוד לכביש צר. בעברית האמיתית, של התנ״ך יש, גם יש. אם כן, דרכיה דרכי נועם. כלומר, כל הדרכים, דהיינו לאותם הלומדים לשמה, הם מגיעים לנועם הגדול ביותר שיכול להיות. הנאה שאין דומה לה. וניתן לשאול, יגידו, טוב, מה הוא יודע? הוא למד כל החיים שלו ישיבה, למד תורה, תלמוד תורה, אולי יש דברים יותר מהנים? אבל רבותיי, אתנו בישיבה, זו ישיבה של בעלי תשובה, אשרי איש. כולם, ללא יוצא מהכלל, זה סוג התלמידים שאנחנו מקבלים, לא מעולמה של תורה באו, גם לא שומרי מצוות. כולם בילדותם ובנעוריהם,
אנשים שלא יודעים לא דת ולא מסורות, לא מצוות ולא כלום. וכמובן, בחורים שנהנו מכל ההנאות של העולם. כל ההנאות. גם אוניברסיטאות. כלומר, הם מהווים מודל לבדיקה. יפה. תשאלו אותם. מה ההנאה הגדולה ביותר שלך בחיים? אני כבר לא מדבר אם זה היה לימודי כימיה, או פיזיקה, או רפואה, משפטים, ופילוסופיה וכדומה. עוד לא שמעתי אדם שאמר שהוא נהנה מזה. הם למדו כי הוא מתעניין בזה, כי הוא רוצה לעבוד בזה, כי זה ייתן לו תעודה, כי זה לא תואר, כי זה ייתן לו משכורת. בודדים קצת נהנים. אבל יש הרבה הנאות בעולם, הרבה, בעולם הגדול, מכל סוג שהוא. כל סוג שהוא. הנאות אינטלקטואליות, הנאות גשמיות, תאוותניות, הכל. שאלו את הבחורים, מתי נהנית ביותר? ואני בדקתי. כולם אומרים שהלימוד של הגמרא מסב להם את הנאה הגדולה ביותר, שלא הייתה להם בעבר הנאה שאפילו התקרבה לזה. ומה ההוכחה? פשוט, מבחן התוצאה. הם יושבים ולומדים בבוקר, לומדים לפני התפילה, לומדים בצהריים, לומדים בלילה, לומדים בשבת, אין אצלנו בין הזמנים, אין חופש. אפילו בשבת של חול המועד היו 30 בחורים בישיבה הייתה מלאה. אז למה הם לומדים? תעודות אנחנו לא מחלקים, מקצוע כבר יש להם. למה לומדים? תשובה, הם נהנים. כלומר, אנחנו יודעים את זה, אבל אם נרצה להעמיד את זה במבחן מדעי, האם אמנם זה נכון? שזאת ההנאה הגדולה ביותר שקיימת? העמדתי את זה במבחן. אין הנאה גדולה יותר מאשר ללמוד סוגיה בעומק העיון, תוך הבנה, תוך ניתוח. האדם לא מרגיש שעבר לו הזמן, שתיים, שלוש, ארבע, ברח. והוא כולו יושב ונהנה. זה מה שכתוב כאן בפסוק. אורך ימים וימינה. מי שלומד לשמה, דרגה גבוהה. אבל גם מי שלא לשמה. גם הוא שכרו הרבה מאוד. הרבה מאוד. וזה מוביל אותו לנעימות. דרכי הדרכי נועם. וכל נתיבותי השלום. אפילו הלוכים בנתיבות הקטנים, מה זה מילה נתיב? שביל צר מפותל. אובתם הלוכים בנתיבות, אומר הגאון, הנתיבות הקטנים שאפשר לטעות ולסור מהם, דיינו הלומדים שלא לשמע, מכל מקום יהיו בשלום. כמו שאמרו חכמנו זכרונם לברכה במסכת פסחים, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות, אף על פי שלא לשמה. שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. היינו, אפילו אם אדם עדיין לא נמצא בדרגה רוחנית גבוהה כל כך, של יראת שמיים, שהוא לומד את הדברים כי בורא עולם ציווה, אלא הוא משלב אינטרסים. אז מה אני אעשה את שלו? מתוך שלא לשמה, בא לשמה. וכל נתיבותי השלום, שלום זו שלמות. אדם שקשור ללימוד התורה, היא מעדנת אותו, היא מתקנת אותו. שלום זו שלמות, היא משלימה אותו. וכותב הרמב״ם, לא ניתנה תורה לישראל, אלא להביא שלום לעולם. התורה עושה שלום בין האדם לעצמו קודם כל. אלא רוב בני אדם מסובכים ומסוכסכים עם עצמם, מפותלים ונבוכים. התורה נועדה לפשט כל זה. לתת לאדם את הבהירות הפנימית שלו. שלמות, אני. רבים רבים שסועים.
שבורים ומרוטשים שלום, כל נתיבותי השלום. אבל לאחר מכן במעגלים הנוספים, בין אם זה עם בת הזוג, עם הילדים, עם החברה, עם המדינה, עם כל בית תבל, האדם מגיע לשלמות. כל נתיבותי השלום. זה הכוח שנמצא בתורה. הוא לא נמצא בשום מדע, הוא לא נמצא בשום חוכמה. כי התורה חייבת להביא את האדם לשלום. ואם תשאלו, אני מכיר גם רבנים, ראיתי אנשים, למדו תורה, והם לא חיים בשלום, הם רבים עם כולם, משוכסכים עם כולם, יש להם צרות. מה התשובה? הם עוד פחות מה שלימוד לא לא לשמה. הם פשוט למדו תורה ברמה פסולה. יש סוג שלא לשמה שאסור ללמוד. אם האדם לומד את התורה כדי לקנטר אחרים, כדי להביך אחרים, כדי להציק לאחרים, התורה הזאת לא תעזור לו, אלא להפך, הוא תמוטט אותו גם. תרחי הדר חנוע. בתלמוד במסכת סוכה דנו, האם לולב ששדרתו קוצנית, הלא לולב היא סדרה וממנו יוצאים עלים. יש סוג מסוים של דקלים שהלולבים דוקרנים, יש להם קוצים. ודנו האם סוג לולב כזה כשר לצאת בו ידי חובה. האחראה הייתה, וככה הלכה, הוא פסול. כיוון שכתוב דרכיה דרכי נועם, לא ייתכן שאדם יקיים מצווה, יחזיק בידו לולב, והלולב יגרום לו פצעים, דקירות, יזוב דמו, ממש לא. אז הלולב הזה פסול, כי הוא לא מקיים את הקריטריון דרכיה דרכי נועם. ואם בלולב כך, וידם על אחת כמה וכמה, אותו אדם שאנחנו מדברים אודותיו, אם הוא יהיה דוקרני, הוא יציק לסובבים אותו, אין תורתו תורת אמת, לא רק שאינה לשמה, אפילו אינה שלא לשמה. לכן אומר תהילים לרשע, אמר מה לך ספר חוקי. אם אדם הוא רע, רשע, בורא עולם אומר, אתה יודע מה, תעזוב את התורה שלי. מעשה טובה, אל תלמד אותה. ולרשע אמר מה לך ספר חוקי. והתורה לא תתרום לו כלום. אלא אמרו חז"ל, זכה נעשית לו סם חיים. לא דסרה נעשית לו סם המוות. ייתכן שהתורה תגרום לאדם סם המוות. כשהשלא לשמה הוא קיצוני לשלילה. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. גם הפסוק הזה מושר והרבה בת הכנסת בעת פתיחת ההיכל. עץ חיים היא למחזיקים בה. התורה היא עץ של חיים למחזיקים בה. ותומכיה מאושר. מסביר הגר"א. המחזיק דבר הוא מחזיקו בשתי ידיים. כדי לאחוז דבר בצורה מושלמת, יציבה, חזקה, צריך לתפוס שתי ידיים. כלומר, עץ חיים היא למחזיקים אותה. היינו למחזיק התורה בשתי ידיים, ימין ושמאל, מצוות עשה ולא תעשה. התורה כוללת שני תחומים של עשייה. האחד עשה, להניח תפילין, לתקוע בשופר, לברך ברכת המזון, וכך 248 מצוות עשה. היא מכילה גם 365 מצוות לא תעשה. לא לאכול חזיר ולא נבלה ולא לחלל שבת וכיוצא בדבר. המחזיקים בה בתורה בשתי ידיים פירושו הם מקיימים בדייקנות את כל הציוויים שישנם.
נכון, בימינו אין תרייג 613, כי חלק גדול מאוד במצוות הוא הלכות בית המקדש, הוא לא קיים בימינו. וגם כשהיה קיים, רק כהנים קיימו אותו. חלק גדול של המצוות הוא קשור לעניינים של תרומות ומעשרות, ובזמן הזה זה רק מן הרבנן, זה רחמים. וכך מצוות למצוות שונות. אבל הפירוש הוא, האדם משתדל לקיים כל מצווה שהוא מחייב ברגע זה, שמתאפשר לו ברגע זה. זה הפירוש. עץ חיים היא למחזיקים בה. אותו אדם נזהר לא לעבור על אף עבירה, באותה מידה נזהר לקיים את כל מצווה, הוא מחזיק את התורה. בדיוק כמו אדם שנפל לתוך הים, והנה הוא בסכנת טביעה. ראה קרש, קרש גדול, נאחד בקרש אשר צף על פני המים, סיכויים רבים לו להינצל ולהישאר בחיים. יש לו. עץ חיים מילה מחזיקים בה. התורה היא גם כן עץ חיים, היא עץ שמציל חיים, היא עץ שצף על פני המים, היא עץ שבו אפשר להתאפס ולהמשיך בשחייה. ותומכי המאושר. מה פירוש תומכי? בשתי רגליים, תמכין דאורייתא. תרומה, אנשים שתורמים כסף כדי שאחרים יוכלו ללמוד תורה. תמכין, תומך של תורה. ותומכי המאושר. גם האדם שאין לו אפשרות ללמוד, אין לו זמן, אין לו כוח, אין לו יכולת, אלף ואחת סיבות. הרי שהוא יכול להיות בעל מניה בתורה, בעל מניה, פירושו שותף. איך? בזה שהוא תורם כסף לישיבות, לכוללים, שאנשים יוכלו לשבת וללמוד תורה, בזה שהוא תורם את הכסף, התורה היא למעשה שלו. לזה קוראים תמיד שותף אקטיבי, שותף פסיבי. אם לא הכסף שלו, לאותו בחור או לאותו אברך, לא הייתה אפשרות ללמוד תורה. נמצא שהתורה הזאת שקיימת בעולם, אותו אדם גרם לה. מה שכרו? מאושר. לכן תומכיה זה הרגליים. כמו שהרגליים נושאות ומחזיקות את הגוף, כך גם אותם אנשים שתורמים כסף לישיבות ולכוללים, התורה שלומד אותו ציבור, כאילו הוא למד, אבל ממש כאילו. ובעולם הזה יהיה לו טוב, ולעולם הבא הוא ידע את אותה תורה שלמדו האנשים בכספו. הוא ידע. ככה כותב החפץ חיים מפורש. תומכי המאושר. מסביר הגר"א, תומכיה מאושר, וכן שעל ידי זה מאשרין אותו. ושלום הוא וכל נתיבותיה שלום. תומכיה מאושר, מאושר עם א', הוא מוצא חן בני אנשים. אנשים מחבבים אותו. זה מאפשר לו להתקדם בכל תחום, ודאי גם בתחום העסקי, בתחום הכלכלי. כי התורה נתנה לו חן. הפסוק הבא, פסוק י' ת' השם בחוכמה יצד ארץ, כונן שמיים בתבונה. פסוק ממש סתום. השם בחוכמה יצד ארץ, כונן שמיים בתבונה. מה משמעות המילים? מה משמעות הרעיון המובא כאן? אז הגר"א נותן כאן כמה רמזים לכיוון תורת הסוד. ומכיוון שרבינו חתם בסתם ולא פירש, אני אסביר את זה בכמה אופנים באותו כיוון שהגר"א מרמז.
בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ממה הוא ברא אותם? הוא כל אחד יענה יש מאין, מכלום, מאפס. באו חז"ל הקדושים ואמרו כך, באורייתא אידברי עלמא, העולם הזה ברא אותו הקדוש ברוך הוא על ידי התורה. זה כתוב בתחילת מדרש רבה, בשער על בראשית ברא, תחילת זוהר הקדוש וכדומה. מה פירושם של דברים? הקדוש ברוך הוא ברא מין ישות מאוד מאוד ארטילאית, מאוד מאוד מופשטת. בתרגום כתוב במקום, בראשית ברא אלוקים, בחוכמתא אדברי עלמא. העולם שאותו אנחנו רואים עצים, אבנים, כבישים, בתים וכדומה, הוא כבר עולם מתקדם. קדמו לו עולמות זהים בתכנון, בצורה, בתפקוד, אבל שונים במהות. עולמות רוחניים. וכך כמו שמבואר בספרים, העולם הלך, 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 ירד, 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 עד שהתאבא לאותה צורה גשמית אותה אנחנו מכירים. זה הפירוש. השם בחוכמה יסד ארץ. בחוכמה פירושו עם החוכמה. זה כולל שתי חוכמות. א', החוכמה שימשה את חומר הגלם, ב', החוכמה שימשה גם את הקטליזטור, היא שימשה את הכוח שיצר מחומרי הגלם את כל הדברים הנפלאים שאנחנו רואים, את הכל. השם בחוכמה יסד ארץ. כן, כאן מתחיל קטע חדש. עומד אותו אדם שהתרומם על ידי התורה, טבעותי השלום, עץ חיים, ומחליט לבדוק את העולם. מחליט לבדוק. ואז דבר ראשון, מה זאת התורה? מה זה אלוקות? כל הדברים. המסקנה שלו תהיה חד וחלק. העולם נברא על ידי חוכמה. וחוכמת האדברי עלמא. אבל לא חוכמת אנושי, אלא חוכמת אלוקימי. השם בחוכמה יסד ארץ. כונן שמיים בתבונה. מה הפירוש? דבר בספרים, הארץ זה משהו גשמי, כל האדמה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כונן שמיים בתבונה. כשם שברא אלוקים את כל כוחות הנפש של האדם ושל הציבור וכללם בתוך התורה, בטרם להיות אדם שיכיר בכך, כך גם ביחד לשמיים, כונן שמיים בתבונה. וכי יודע מישהו מה יש בשמיים? וכי ביקר שם מישהו וחזר הנה לספר? כך שואל כל אדם פורא קול ישר בהתחלה, אם הוא רואה פסוק כזה. ואכן, נכון, ביקרו וגם היו אנשים מכל סוג, מכל זרם, מכל צורה שהיא. כונן שמיים בתבונה. השמיים מסמלים את הרוחניות, הרמב"ן מסביר בתחילת ספר בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שמיים זה עולם רוחני, כל הנשמות, אופנים, שרפים, מלאכים, חיות הקודש. יסד ארץ בחוכמה. שני הדברים יכולים להופיע כאן ברמה חומרית, אם לא לראו אותם. להרגיש בקיומם.
אבל למעשה זה מה שהיה. הווה אומר, בעולם השתקן, בעולם של בורא עולם, בעולם של בורא עולם, יש תבונה. תבונה פירושו להבין דבר מתור דבר. אותו כוח נברא בתחילת העולם, בראשית ברא אלוקים, ואותו כוח נדחף על ידי בורא עולם למצבים שונים, בזמנים שונים, במקומות שונים, כפי הצורך. פסוק חף, בדעתו תהומות נבקעו ושחקים ירפו טל. גם כאן הגרא נכנס לפירושים על דרך הנסתר, ואנחנו לא מפרשים זאת ברגע זה. איך נוצרו התאומות? איך? ככה רצון השם. הלא אחד הדברים הכי מפליאים, אחד מפילי הבריאה, שרוב האנשים לא מודעים לזה אפילו. ביום השני אמר הקדוש ברוך הוא, יקבעו המים אל מקום אחד. בהתחלה כל הארץ היה מוקף מים. ראשית ברא אלוקים את השמיים, את הארץ, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, הכל היה מים. עד ביום השני אמר בורא עולם שיקבעו המים אל מקום אחד ותיראה היבשה. היום שני שליש מכדור הארץ בערך ים, שליש בערך יבשה. וכאן קרה דבר מדהים. מה בו שיקבעו המים אל מקום אחד? הלא המים תמיד שומרים על קו מאוזן. אפילו בתוך כלים קוראים לזה חוק כלים שלובים. כל שכן בצורה חופשית. ביבשה יש הרים קטנים, יותר גדולים, יותר גבוהים. יש בקעות, יש גאיות, כי זה מוצק. ויאמן. אז איך המים יכלו לקוות למקום אחד? תשובה, בדעתו תאומות נבקעו. אותו ציווי אמר לתחתית האדמה במקומות מסוימים, מה שהיום קוראים אוקיינוסים או ימים, לרדת, לשקוע, וכך נוצר הים. ומה מיוחד כאן? שאלה שואל, וחידשת משהו? לזאת למדתי כבר בכיתה א' בחדר, תחילת ספר בראשית. לא רבותה, יש כאן חידוש גדול. כשאנחנו מסתכלים על כוכבי הלכת השכנים שלנו, ירח, נוגה, כדומה, כל פני הכדור הם בערך בגובה זה. יש קצת עליות, קצת גבוהות. אין אצלהם מין משטח כזה עמוק. אילו בכדור הארץ לא היה את אותו עומק, כדור הארץ נשאר מים. הלא ראינו אם לרגע תחתית האוקיינוס קצת מתרוממת מסיבה כלשהי, קוראים לזה צונאמי, והים נכנס לתוך היבשה. כדי שהמים ירדו משליש מכדור הארץ שיהפוך ליבשה, היה צריך בורא עולם להשקיע חלק מכדור הארץ. נקבעו המים. בדעתו תהומות נבקעו. ירד. זה היה התהליך של בריאת העולם. וכך יושבים המים ואינם מציפים. גבול שמת בל יעבור. בל ישובו לכסות הארץ. ושחקים ירעפו טל. כדי להזין את האדם, כדי להזין את הצמחייה ושאר בעלי החיים, ברא הבורא את האופן להעביר מים ממרחבי הימים והאוקיינוסים אל היבשה.
זהו תהליך מאוד מורכב, מאוד מסובך, אבל מדהים בעוצמתו. מן הארץ אין מספיק לחות. חום השמש מיידה את מי הימים, מי האוקיינוסים, וכך נוצרים העננים. ואיך יגיע הענן ליבשה? משיב הרוח ומורד הגשם. יצר בורא עולם רוחות, בלי להיכנס כרגע לצורה איך הן פועלות. הרוחות דוחפות את העננים פנימה על תוך היבשת, ויכולה הרוח להסיע את הענן אלפי קילומטרים עד לעומקה של יבשת אסיה, עד אוזבקיסטן, טג'יקיסטן, רחוק מכל ים, הרבה מאוד. נו, יש לך פלא גדול מזה? רבבות טונות, ענן מכיל רבבות טונות של מים, ולא רבבות אלא מיליוני טונות של מים. נו, אני משלם בעד העלות הזאת, בעד השינוע. שחקים ירף וטל. אז הקדוש ברוך הוא מוריד במקומות מסוימים את הגשם כל השנה, מקומות עושים רק בחורף, כמו בישראל. אבל כדי להרוות את בני אדם, את הצמחים ובעלי החיים במשך השנה, מביא בורא עולם טל. כמה טוב לנו כאן בארץ שאין גשם בקיץ. אתה יכול לצאת בלי מטריה, בלי מגפיים. הלא בארצות הברית, בחלקים גדולים של כדור הארץ, אתה יוצא בבוקר, יפה, בהיר, חם, עוד שעתיים גשם. אבל איזה גשם? רק בארצות הברית? ובתאילנד לא? וחוץ 38-40 מעלות. פתאום מגיעים עננים ואני לא יודע מאיפה הם מגיעו בכלל. וגשם, מה זה, מעבול, כמו צינור. עוד חצי שעה, אין עננים, אין כלום. אנשים כבר רגילים ללכת שם, מבגדים, להתייבש ככה בשמש. נו, אצלנו חסד השם. גשם בזמן גשם. נו, אז מה יהיה כל הקיץ? אין מים? ושחקים ירעף וטל. אז מביא הקדוש ברוך הוא, ממרחבי האוקיינוסים והימים, לחות. הלחות הזאת היא טל, אותו טל שנוגע בעלים, אותו טל שנוגע בצמחים, אותו טל שבא על כדור הארץ עצמו, על אדמה, הוא מרווה הרבה הרבה צמחים. יש מקומות בכדור הארץ שאין גשם אף פעם, אף פעם. ובכל אופן יש שם קצת, לא הרבה, יש קצת צמחייה. ויש גם בעלי חיים. ואיך זה? מאיפה זה? טל. בדעתו של הקדוש ברוך הוא גם לזה. בדעתו תהומות נבקעו כדי שיהיו אוקיינוסים, יהיו מאגרי מים. והמערכת תוציא עדים בעזרת השמש, והרוח תסיע אותם, ובורא עולם קובע בדיוק מילימטרי איפה הגשם ירד, כמו שאמר הנביא. והמטרתי על עיר אחת, ועל עיר אחת לא אמטיר. ולא אחת אנחנו נוסעים, הולכים ברגל, והנה הגשם, סטופ, כאן נעצר. ואתה רואה, הפרדס הזה הושקע, הפרדס הזה לא הושקע. זה יבש, זה רטוב. וכי מקראו, ודאי ודאי שלו, הכל בעיתו. אבל ראינו כאן בפסוק את הקומפלקס. מתאומות נבקעו ונוצרו האוקיינוסים האדירים, ויש מקומות שזה מגיע ללמעלה 10 קילומטר עומק, אפילו 11 קילומטר עומק, של תאומות שעוד לא יודעים בדיוק מה יש שם. ברור שהרבה הפתעות מצפות שם.
עד לטל שמפוזר בכל מקום בעולם, כדי שיוכלו אנשים לחיות, צמחים ובעלי חיים לשתות. סיימנו עוד שיעור בספר משלי עם ביור הגרה. מי שרוצה לראות את השיעורים הקודמים יכול לעלות על אתר האינטרנט של ארגון הידברות. תודה לכל המאזינים שהיו איתנו.